תמי, כאילו, ככה הוא, כבר שעות ארוכות. יס, סטרצ'י פוסי. That doesn't sound good. סטרצ'י פוסי קט. ולמטה, ביקשו לראות קצת יותר את ברקי. עכשיו, הוא נראה לכם קטן וגלמוד, אבל ברקי, קום שנייה. ברקי, get up, come on. מסכן, לא רוצה לזוז. ויצאתי עכשיו לחצר והרמתי את שני המנגויים האחרונים כנראה לעונה. פספסתי במשך העונה שלושה מנגויים, ארבעה בעצם. אתם רואים מה קורה להם? בסה. זה העץ מניב לו. לא, אתם לא טועים, הסאונד בסדר. אני מסדרת את החדר שלי ומפנה את המיטה, ואני מגלה שמאוד מאוד נעים לי שאין דברים, שאין לי יותר מדי קריות, אז אני אשכרה שוקלת לדלל, מי שמכירה אותי יודעת, בדרך כלל יש לי הרמון של קריות על המיטה, ופתאום מתחשק לי נורא לדלל את זה, כי מחר, אתם רואים את הדבר המזעזע הזה? הוא כבר לא יהיה שם, במקומו יהיה לי טורנדו חדש. ואני הולכת בחושך, כן? ברקי מו, מחר בבוקר, אופס, עוד פעם אני עושה את הטעות הזאת עם האור, מחר בבוקר יש לי מתקין שבא להתקין את זה, איזה יופי, איזה אושר, כולי אושר. בבוקר הלכתי למכולת ליד הבית ורכשתי את הלאישה, אתם רואים, וסערת המידות הגדולות נמשכת בגדול, וזו הכתבה שפרסמה, זו גל הרחמלוביץ', שרון הרי ואני, מגרף, ואתם מזהים אותה? זה אני! ואני הג'ירפה כמו שאתם רואים. אתם יכולים לקרוא את הכתבה, גם אפשר למצוא תמונות של זה באינטרנט, יש פה מעבר פשוט, והנה אני! ובואי נראה מי יודעת למה זה כל כך משעשע אותי התמונה הזאת. מי יודעת למה התמונה הזאת משעשע אותי? נראה. יש פה אירוניה כפולה. קודם כל החולצה, זה התפרסם בעקבות, אל תתייחסו ללאג שלי, התחלתי לקלף אותו היום משום מה. כתוב עליו nothing to wear, לא כל כך רואים את זה, אבל זו החולצה, מסוס. ויש פה עוד משהו מאוד מעניין לגבי האוטפט שלי, אבל אני אתן לכם לנחש את זה. אז אני מאוד מאוד מרוצה, זה התפרסם היום, אני מודה, זה מגניב אותי, זה נחמד לקבל הכרה על משהו שאתם עושים. כן. זה נורא מצחיק אותי, כי עשינו כל כך הרבה, מאוד מאוד היה קשה לצלם אותנו קבוצתית, כי משהו לא התחבר כל הזמן, ואז בסוף דווקא נראה לי שמבין כל התמונות שעשינו וניסינו וכל התנוחות, זו שהם בחרו, זה קצת לא מרוצות מזה. אז זה המגזין. חוץ מזה, אני שוקלת לעשות סרטון, זה לא מתמקד, סרטון מיוחד השבוע, שבו אני מרכזת הופעות שלי שעדיין לא לבשתי. תראו זה בגן ים יפה, תראו זה בגן ים יפה. לא לבשתי, לא הלכתי להם פעם אחת העונה, פעם אחת. ופריטים שנקנו ממש בגרושים בסוף עונה, אז שלושת אלה תמנון, במקרים לבושות הם תלויים פה. יש לי כביסה מקופלת פה ופוך, בגלל זה נראה בלגן קטסטרופלי, אבל זה לא כזה בלגן שלא תיתו, ולא התאפקתי. כתום ורוד, לא התאפקתי. בודה, get him, get him, get him, go on. לא צילמתי כשהם היו פה, היה מלא בלגן, היה צריך לחצוב לי תעלה חדשה, להוציא את זה החוצה, אבל אני לא יודעת אם אתם שומעים, כי אתם לא שומעים, זה שקט, זה שקט וזה אושר. לא היה לי מזגן 4 שנים למי שטועה. כן, לא היה לי מזגן 4 שנים ואני סובלת בחום בצורה מאוד מאוד קשה. ועכשיו זה פה, בתהליך נשברה לי שרשרת. אני חושבת שאני עדיין אוכל לתקן אותה פשוט מאוד, כי אספתי את כל החלקים מהרצפה ופשוט אני צריכה דבק. עם זאת, אני מתלבטת אם להזמין אותה מחדש. העניין הוא ש... וחוץ מזה, אבל אני לא חושבת שזה בולט מדי.
העניין הוא שהיא מספיק יקרה כדי שאני כן אתלבט אם להזמין אותה מחדש או לתקן אותה. אתם רואים, ברגע שמדביקים אותם פה, זה נראה בסדר, הם כולם פה. זה מבאס, זה פשוט כי הורדתי את כל, כבר שמתי חלק מהתמונות בחזרה לקיר, אבל הייתי צריכה להוריד הכל, ואתם רואים, יש עדיין ניילון. עדיין יש סדין שם, כי כשקותחים משתמשים במים וזה רפש, וחטפתי את זה על הראש. וכבר, הנעליים שלי מתייבשות, לא יודעת אם רואים אותם שם בחלון, אבל הנעלי בובה שלי מתייבשות בחלון, וחתולים מאוד מאוד מושרים נמצאים פה בתחתיי. ואני מאוד מאוד מאושרת. ייי! כן, והמיטה שלי פה כרגע, לא, זה לא נמצא שם בדרך כלל, היא בדרך כלל נמצאת על הקיר פה. ולמי שטועה, כן, זה מה שרטיבות לפעמים עושה לקיר שלכם. אז זה קיר חיצוני. זה קיר חיצוני, זה קיר חיצוני, זה פינה שהיא חיצונית בעצם. ואתם רואים מה הרטיבות עשתה. לא. אוי, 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 פשושון, פשושון. כמה ישראל צריכה לדאוג מהעסקה הזאת אם באמת היא תצא לפועל, כי מדברים עליה די הרבה זמן, אותה עסקה של הספקת טילי S-300 רוסיים. טוב, אני נסה לישון, לא ישנתי בלילה כמעט בכלל. לא יודעת אם זה היה התרגשות או סתם לחץ. חדר שלי. זה נחמד פה עם המזגן. אגב, 24 רק עם מיגרנה התחילה לי, אבל 27 עושה עבודה מופלאה. קיליס! וקיליס כמובן. היי בני! תראו איזה מבסוט הוא! היי, בודה, you're sitting on his head. There you go. בני! מי הוא? היי טים, טים כזה פינוקי, מאז שאני נראה לי שאני צריכה לנעול את זה, נראה לי שהוא פינח איך להיכנס לכלום. אמרתי, אנחנו שורצים על המיטה שלי, פתאום הכל יהיה חשוך. טימי! טימי! There's a little pussycat! וזה היה נעליים שלי, כי אני לא שם אותם, המיטה צריך להוריד אותם. אני שורצת על המיטה שלי. אוי ובוי, רק שבודה לא ינסה לאכול את הארנבון. היי! קפרתי היום, וזה הכל בהשפעת סיגלית! כי היא עושה לי חשק להתאפר כשאני רואה אותה. בני, קמיה! הנה הוא. בני, you wanna come here? בני? שילת מה אמרנו? לא זזים מהר כי זה מפחיד אותו. תשבי, תני לו לבוא אלייך. הוא לא ינשך אותך. רגע, אני רוצה לשאול את כאן הבא. בני, בואי נראה. אוי, הוא הריח אותי. בואו נראה אם אנחנו נוכל לראות אותו. את רוצה שנשים אותו עליי או לא? את צריכה לשבת, ישיבה מזרחית, ישיבה מזרחית, ישיבה מזרחית. תפס. אבל הוא יפול לכאן. אז הוא יפול, רגע, תני לו לטפס. טוב. צריכה לתת לו גם, כי הוא רוצה לבוא להגיד לך שלום, צריכה לתת לו לטפס עלייך, הוא לא ינשך אותך, הוא לא יפגע בך. עזבון. בני, come here. בני. לא, תרחיקו אותו מהנעליים. בואי נעלה. לא, אני בטוח. לא.